שאין לו ילדים, בשביל ילדים. אז קודם כל הוא ניטף לו את הפנים לראות אם הוא לא מתגלח בתער. היה הדבר הראשון. אחר כך הוא שאל אותו, מה הפרנסה שלך? הוא לא ענה. הוא מתעסק בדור אחר. ככה הוא נפתח, אז הוא אומר, תשמע, תפסיק להתעסק, אני מבטיח לך בתוך שנה בן. עשינו עסק? עשינו עסק. אבא שלו מספר, אחרי חצי שנה הוא הגיע עוד פעם שם לברית. זה היה בבית כנסת. אבא שלי ראה, מסתכל, אני חסמי וחיפש את הבן אדם הזה. הוא ניגש אליו ושאל אותו, אתה מחזיק בהבטחה שלך? אני מחזיק בהבטחה שלי. בינתיים הוא לא החזיק. אז עמד אני אגיד לרב את האמת שאני לא החזקתי, אבל עכשיו אני מוכן לקבל על עצמי. אז אמר לו, פעם אחת יש יום השוק. אין יותר מיום, פעם אחת יום השוק. אני לא רוצה להפתיע אותך. אני בגויור מה. הוא גם היה בארץ, אני יודע שמה רב אלפנדר הוא היה נכון, סיטוף לא יש צדיק רב אלפנדר הגיע אליו חבניש הגיע לתחול את אבא שלי אתה לא תראות את זה